הכנה לשינה. בעל הסולם, מאמר הערבות. כל המצוות מחויב לעשותם לשמה, בלי שום תקווה של אהבה עצמית. כלומר, שאין שום הערה ותקווה חוזרת אליו, על ידי תרחתו זו מתשלום גמול או כבוד וכדומה. אשר כאן, בנקודה הגבוהה הזאת, מתחברים אהבת השם ואהבת חברו לאחת ממש. כנ"ל במאמר מתן תורה נמצא שהוא פועל בזה שיעור מסוים של התקדמות בהסולם של אהבת זולתו בכל בני העולם בכללם.